זה היה פעם מתקן כביסה ופירקתי אותו, ועכשיו הוא חוזר לשימוש המקורי שלו שזה להחזיק בדים, אבל בצורה הרבה יותר יפה. קיימנים היא תוכנית לימודי קיימות לסטודנטים וצעירים, בדגש על זהות וכלכלה מקומית. טלאם! וואי, מגניב להלאה. לא מאמין איך שאני עשיתי את זה. את עושה את זה. אנו מאמינים כי קיימות מתחילה בעצמת הקהילה המקומית. לאחר תהליך הלמידה, הסטודנטים בוחרים באיזה אופן להשפיע. מה, את סוף סוף מרגישה שאת מבינה מה אנחנו עושים פה? כן. מה אנחנו עושים פה? אנחנו מתערבים במרחב הציבורי. יא, בייבי.